במציאות העגומה של ימינו, שנת 2014, בה אחד מכל שלושה זוגות מתגרשים או נמצאים בהליכי גירושין, הסכם ממון טרום נישואים או הסכם ממון במסגרת הנישואים הוא מסמך מחויב המציאות. היתרון הגדול של הסכם שכזה, שהוא בא מתוך נכונות, הערכה ולפעמים אפילו אהבה בין הצדדים, כאשר כל צד אוזנו קשבת לצרכיו של הצד השני, לרצונותיו, ומגיעים להסכם כולל שמאגד בתוכו הן את הזכויות והן את החובות של שני הצדדים. החלופה האחרת, במקרה ואין הסכם שכזה, הינה ריצה של אחד הצדדים ופנייה להליכים משפטיים, כאשר הגבר רץ לו לבית הדין הרבני, האישה רצה לה לבית המשפט לענייני משפחה, ולא פעם עצם הגשת התביעות עצמם היא זו המסלימה בצורה קטסטרופלית את היחסים בין הצדדים. אתה רוצה לשמור על נישואיך? חתום על הסכם ממון.